בסרטון הזה אני הולך להראות לכם איך אתם יכולים ליצור חנות דיגיטלית משלכם, חנות שופיפיי משלכם, חנות כלבים, חנות תכשיטים, חנות בגדים. תוך 2 דקות עם הכלי הזה, עם האתר הזה, אז הולך להיות סופר כיף, סופר מעניין. אנחנו ממש לבנות איתכם בסרטון הזה חנות מאפס, להראות לכם את כל ההגדרות. וגם אתם, אחרי הסרטון הזה, תוכלו לבנות חנות שופיפיי משלכם. כל אחד כמובן יעשה עם זה מה שהוא רוצה. אתם רוצים אחרי זה תמכרו את זה, אתם רוצים אחרי זה תריצו את העסק הזה בעצמכם. אז יאללה חברים, בואו נצא לדרך. טוב, כמובן שאני משאיר את הלינק הזה בתיאור של הסרטון, אז תשתמשו בלינק כדי להגיע לאתר. והפתיחה של החנות היא לא עולה כסף, זה מה שמטורף באתר הזה, אוקיי? יש כל מיני אתרים שלוקחים 40-50 דולר, אבל האתר הספציפי הזה לא גובה שום עמלה על פתיחת החנות, אוקיי? זה בעצם איזשהו בוט AI כזה שעושה את כל העבודה מאחורי הקלעים. אז יאללה, בואו נצא לדרך. טוב, אז אני אלחץ פה על Build My Free Store, ועכשיו בעצם אני צריך ליצור את החשבון שלי. עכשיו כמובן אני אצור פה חשבון פיקטיבי לחלוטין, אוקיי? סתם יוזר, נטו בשביל שאנחנו נעשה את הסרטון הזה, ואחרי זה אני מחק את החשבון. אבל פשוט תעקבו אחרי מה שאני עושה כאן, אוקיי? אז בואו נעשה full name. מעולה. עכשיו בעצם מה שקורה זה שאני צריך לבחור נישה, באיזה נישה אני רוצה ליצור את החנות שלי. אז יש לי כאן את נישת האופנה, נישת הכלבים, נישת הגאדג'טים, נישת כושר, בית וגינה, או אני לא כל כך בטוח איזה נישה אני רוצה, אז אני יכול ממש ללחוץ כאן. כרגע בואו נעשה חנות בית, אוקיי? בואו ניקח את הבית וגינה. כמובן כל אחד ייצור את החנות שהוא רוצה ליצור, אבל אני אלך עכשיו על הבית וגינה ואני אלחץ על Done. אוקיי, עכשיו הוא בעצם מעביר אותי לשלב הבא ביצירת החנות. פה אני בעצם צריך לבחור את הבאנר לעמוד הבית שלי. בואו ניקח את האישה הזאת כאן, אוקיי? זה דווקא נראה טוב, נעשה Done. עכשיו בעצם אני צריך ליצור את החשבון שופיפיי שלי, אוקיי? שוב, אני ממש מראה פה צעד אחרי צעד איך לעשות את זה. אז גם אם יש לכם כבר חשבון בשופיפיי, צריך ליצור אחד חדש. בעצם הולכים לייצר לנו מייל וסיסמה, ואז נצטרך להחליף את המייל ואת הסיסמה, אז פשוט תעקבו אחריי. אוקיי, אז אני עושה Access Shopify, נוחץ על הכפתור הזה, ולמעשה אני צריך להירשם בעמוד הזה, אוקיי? אז רק בשביל הדוגמה, אני ארשם עם אותו אימייל שלי, אז נעשה. אוקיי, המנוי בעצם הוא $1 ל3 חודשים, כדי ליצור את החנות. עכשיו בעצם אני יוצר את החשבון, אוקיי? אז בואו נעשה גם סיסמה. ואני עכשיו יוצר את החשבון שופיפיי שלי. אוקיי, עכשיו יש לי פה איזה מעין שאלון כזה. לא צריך למלא את השאלון, אפשר פשוט, אוקיי, פשוט תלחצו על זה, ואז זה פשוט ידלג על כל השאלון. ועכשיו אנחנו צריכים להירשם לשופיפיי, אנחנו צריכים לשלם את $1 הזה כדי לקבל גישה לחנות, אז אני פשוט אקנה את המנוי הבסיסי, אוקיי, בשביל הסרטון הזה. אז פשוט תעקבו ותוסיפו כאן אמצעי תשלום. אני מן הסתם אעצור רגע את הסרטון, אוסיף את האמצעי תשלום, ואנחנו נמשיך מאותה נקודה. אז רוצה ראה לכם את הסרטון, מלאו את הפרטי אשראי, אפשר גם להוסיף פייפל, ואנחנו ממשיכים. אוקיי, מעולה. סיימתי את תהליך התשלום, מקווה שגם אתם סיימתם את זה גם. עכשיו אני חוזר בחזרה לחלק הזה, ואני לוחץ על Done. ועכשיו הוא יעביר אותי לשלב השני. עכשיו בעצם הם רוצים שאני אעשה חיבור, ייקח את הלינק למעשה של החנות וידביק אותו כאן. אז כל מה שצריך לעשות, אפשר גם ללחוץ על Access Shopify, על הכפתור הזה, והוא לוקח אותנו ישירות לאדמין של החנות, ואז משם אני פשוט מעתיק את הלינק. אז זה הלינק שלי, אני פשוט לוקח אותו, הולך איתו לכאן, מדביק אותו כאן, ולוחץ על Save. אחרי שלחצתי על Save, אני לוחץ על Done. מעולה. עכשיו, כל מה שהם רוצים זה שאנחנו נאמת את המנוי של שופיפיי, אוקיי? מנוי הבייסיק. עכשיו, אני פשוט הולך לכאן ל-Access Shopify, והם שולחים אותי לעמוד הנכון, לעמוד המתאים. אני לא צריך עכשיו לחפש את זה בשופיפיי לבד, פשוט תלחצו על הכפתור, תגיעו לעמוד המתאים, ועכשיו אני אבצע את הפעולה הזאת, אז פשוט תעתיקו אותי. כל מה שאני צריך כרגע לעשות, זה פשוט לאשר, לעשות סאבסקרייב, אוקיי? ממש כאן, ללחוץ על זה.
אז פשוט אני לוחץ על סאבסקרייב, ואני בעצם מאשר את התשלום. מעולה, ברגע שאישרתי את התשלום, את הדולר, אוקיי, אז אני חוזר בחזרה לפלטפורמה ולוחץ על done, ואנחנו עוברים עכשיו לשלב הבא. עכשיו למעשה הם מבקשים מאיתנו להתקין את האפליקציה שלהם, אז אני פשוט לוחץ כאן על install app, וכמובן שזה יעביר אותי לאזור המתאים. ברגע שהגעתי לכאן אני לוחץ על install ואני מתקין את האפליקציה הזאת, את ה-AI Store Builder. מעולה. עכשיו למעשה אנחנו הולכים לעצב את החנות, למעשה הבינה מלאכותית הולכת לעשות את זה בשבילנו, אז אני לוחץ כאן על Customize My Store, ושימו לב לקסם, איך הבינה מלאכותית פשוט יוצרת לנו את החנות שבחרנו, חנות של בית וגינה. בואו נראה איך זה יוצא. מעולה, עכשיו בעצם אנחנו צריכים להירשם ל-AutoDS, כמו שאתם רואים כאן, Register to AutoDS. AutoDS בעצם זה כלי שדרכו אתם יכולים לנהל את החנות, בין אם זה ברמת המחירות, מוצרים, משלוחים, שירות לקוחות. יש לי לא מעט סרטונים בערוץ היוטיוב, אתם מוזמנים גם כמובן להציץ ולראות את הסרטונים שמופיעים שם על AutoDS. אני ממש יצרתי מדריכים שלמים בעברית, אז כל מי שרוצה ללמוד על מערכת AutoDS, לכו לתיאור של הסרטון, ואתם תראו גם את הפלייליסט המלא על AutoDS, או שפשוט תגללו בערוץ ואתם גם תראו שם את הסרטונים. מעולה. עכשיו, מה שאני בעצם עושה, אני הולך להירשם ל-AutoDS, אני לוחץ כאן על Register to AutoDS. במסך הזה אנחנו נרשמים ל-AutoDS, אז כל מה שעושים, מכניסים את האימייל, את השם ויוצרים סיסמה, ולוחצים על Join Now, ולמעשה ככה אני מצטרף ל-AutoDS. אני רואה שכבר אני רשום עם המייל הזה, אז אני אעשה מייל אחר. אוקיי, וכמו שאתם רואים כאן, עכשיו אני צריך לבחור את המרקט פלייס שאיתו אנחנו עובדים, אז אנחנו נבחר את שופיפיי. AutoDS גם תומכת בעוד פלטפורמות, כמו שאתם רואים, טיק-טוק שופ, eBay, אמזון, אבל במקרה שלנו שופיפיי. ועכשיו אנחנו צריכים לבחור את החבילה שאיתה אנחנו נעבוד, אוקיי? עכשיו, איך עובד החבילות ב-AutoDS? בתוך AutoDS יש לנו בעצם יש לנו מספר חבילות, כמו שאפשר לראות פה. ה-200 זה בעצם 200 מוצרים, זה 200 מוצרים שיהיו בחנות. אחר כך 500 מוצרים, 1000 מוצרים, ואז אם אתם רוצים לגדול לכמות המוצרים, אז למעשה אתם יכולים גם לשדרג אחר כך. שוב, יש לי סרטונים בערוץ, אני מסביר שם בצורה הרבה יותר מפורטת על ה-AutoDS, על התמחורים. כרגע אנחנו נשלם $1 בשביל להתנסות במערכת, אוקיי? אז אני אבחר את החבילה הזאת. אז גם פשוט אתם תלחצו על החבילה הזו, תירשמו ל-AutoDS, וגם פה אפשר לשלם עם פיונר, עם פייפל, או אפשר לשלם בכרטיס אשראי. אני אעשה כרגע את זה עם פייפל, בסדר? אז תעשו את זה עם כרטיס אשראי או איך שאתם רוצים. ואחרי שנסיים את הצעד הזה, נמשיך לבניית החנות. מעולה, עכשיו אני הרשמתי ל-AutoDS. פה בעצם הם שואלים אותי מאיפה הגעתי, לא כזה משנה, אם בא לכם תרשמו, אני פשוט לוחץ כאן על X למעלה. ולמעשה עכשיו אני הולך לחבר את החנות שופיפיי שהמערכת הקימה לי למערכת AutoDS. אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה ללחוץ על הריבוע השמאלי, I have Shopify Store, Connected to AutoDS, ואני לוחץ על Continue. כאן בעצם הוא מעביר אותי לחנות האפליקציות של שופיפיי, ולמעשה אני צריך להתקין את האפליקציה של AutoDS בחנות. אנחנו עוד רגע נמשיך עם זה. אני חוזר בחזרה לאתר Build Your Store, ולוחץ על Done. אוקיי, בעצם אני ממשיך עוד שלב בתהליך, ואני לוחץ על Access Shopify to Publish Store. אוקיי, אני פשוט לוחץ על זה, ושימו לב חברים, אני מגיע ישירות בעצם לחנות שלי בתוך שופיפיי, לממשק ניהול. חוזר בחזרה לכאן, מתקין את האפליקציה של AutoDS, אוקיי, אני צריך להתקין אותה כדי לחבר את החנות. לוחץ כאן על Install, אוקיי, כמו שאתם רואים פה, עכשיו היא מותקנת, עכשיו אני יכול לגשת לחנות. בואו נראה את החנות, איך היא יצאה. אז אני הולך לפה, לאונליין סטור, אני לוחץ פה על העין, ובואו נראה איך החנות שלנו בנויה. אוקיי, לא רע, יפה מאוד, זה ככה החנות שלנו, אני רואה שכבר הם הוסיפו לנו כבר מוצרים, בואו נלך רגע לקטלוג. כמובן שהכל באנגלית, כן, זה חשוב לשים לב, אני רואה שהוסיפו לנו כל מיני מוצרים, סביר, חמוד, אבל מה שחשוב כאן, זה תראו באיזה מהירות יצרתי חנות, אוקיי? מבחינת התבנית, כמובן שעכשיו אני ארצה להסיר קצת מוצרים שהם לא רלוונטיים, להעלות מוצרים שהם יותר רלוונטיים, לסדר קצת את התפריטים, לסדר את העיצוב, אבל זה נותן לי נקודת פתיחה מאוד מאוד חזקה, ובמקום עכשיו להתחיל מאפס, לבנות את כל התפריטים מאפס,
אני פשוט יכול ליצור את החנות שלי בעזרת בינה מלאכותית, ממש תוך 2 דקות כמו שאתם ראיתם, וזה כבר נותן לי טמפלט מאוד מאוד נחמד להתחיל איתו. אוקיי, זה לא מושלם, לא הייתי משיק חנות כזאת לאוויר, הייתי צריך לעשות פה הרבה מאוד סדר, אבל תראו איזה יופי, יש לכם כבר חנות דיגיטלית משלכם, שמחוברת ל-AutoDS. עכשיו אני חוזר ל-AutoDS, ואני אראה לכם איך זה נראה בעצם פה מאחורי הקלעים. אז ככה הפלטפורמה עצמה נראית. אפשר לראות שבעצם החנות מחוברת ל-AutoDS, אפשר לראות את זה מכאן, אוקיי? זה החנות עצמה שהיא מחוברת. אוקיי, עכשיו אני נמצא בעמודת הפרודקט, פה אני יכול לראות את כל המוצרים, אני יכול גם למחוק את כולם במכה אחת ולהתחיל להוסיף מוצרים שרלוונטיים למוצרים שאני מוכר, אני יכול לעשות את זה דרך AutoDS, לא חייב למכור את המוצרים האלה, זה נטו פשוט ה-AI מילא לנו את החנות ב8 מוצרים רנדומליים, אז בעצם מה שאני אעשה כרגע, אני אבחר את כל המוצרים, ואני פשוט אמחק את כל המוצרים, איך שהם. אוקיי, אז קצת על AutoDS, כדי שתוכלו ככה לעבוד עם זה, לעלות כמה מוצרים ישירות לחנות שלכם מ-AutoDS. אז ה-AutoDS, בעצם זה גם כלי שאפשר דרכו לחקור את השוק, אפשר לעשות סורסינג למוצרים, לשלוח את המוצרים ישירות מאלי אקספרס דרך הסוכנים שלהם, או מאמזון, או מכל ספק כזה או אחר שאתם רוצים לעבוד איתו. למעשה זה מערכת שהיא all in one, שמאפשרת לכל אחד ואחד מאיתנו, לעבוד בשיטת הדרופשיפינג בצורה אוטומטית לחלוטין. אני כבר עובד עם המערכת הזאת 7 שנים עוד מעט, בסקייל מאוד מאוד גבוה, אז כמו שאמרתי, יש לי בערוץ יוטיוב הזה עוד סרטוני הדרכה על AutoDS, אז אם אתם רוצים, אתם מוזמנים לדפדף בערוץ ולראות עוד סרטונים. רק בשביל הדוגמה שלנו, אני רוצה לנסות להעלות איזה מוצר לחנות שלנו, אז אנחנו נלך פה לקטגוריית, למרקט פלייס, לקטגוריית ה-Home and Garden, ופשוט ניקח איזה מוצר רנדומלי ונעלה אותו לחנות שלנו. נגיד עכשיו, בואו נעלה את הפריט הזה, אז כל מה שאני צריך לעשות כדי להעלות את הפריט, זה בעצם ללחוץ על Import Draft, הוא לוקח את המוצר מהמרקט פלייס של AutoDS, ומעביר אותו לעמודת הדראפט. אוקיי? כרגע אני צריך להגדיר פה עוד הגדרות, אז הוא כבר מעביר אותי להגדרות הנכונות שאני צריך להגדיר. אז ההגדרות הראשונות זה suppliers, אוקיי? אז אני הולך פה ל-suppliers, ואני צריך להוסיף את AutoDS כ-supplier, אז אני פשוט לוחץ על AutoDS sourcing, אוקיי? כמובן שאת כל זה אני עושה מאוד מאוד מהר, ואני יודע שיש פה חבר'ה שהם ככה אולי מתחילים בעולם הזה, ובשבילכם זה יותר מדי מהיר, אבל כמו שאמרתי, יש לנו קהילה סגורה שאנחנו מלמדים את הדברים האלה, אנחנו מדברים על הדברים האלה. אם אתם רוצים פרטים על הקהילה הסגורה, זה מועדון חברים סגור, זה מועדון פרימיום לאנשים שרוצים לקחת את העולם הזה צעד אחד קדימה. יש לכם פרטים בתיאור של הסרטון, תלחצו שם על אחד הלינקים ותגיעו כמובן לעמוד המתאים. כרגע מה שאני עושה, אני לוחץ על AutoDS Sourcing, אני בוחר נגיד בוא ניקח את סין ונעשה Add Supplier, למעשה אני מוסיף את הסופלייר, הכוונה את הספק, את ההגדרות של הספק, להגדרות של AutoDS. עכשיו כשאני חוזר למרקט פלייס, ואני עכשיו שוב אלך לקטגוריות Home and Garden, ונגיד אני אבחר עכשיו למשל במוצר הזה ואני אעשה Import Draft, מה שבעצם קורה, זה שאני אראה את המוצר ישירות בדראפט שלי ממש ממש כאן, אתם תראו את המוצר ממש פה, אז בואו נגיד שאני אלחץ עכשיו על הדראפט, ובעצם המוצר נמצא עכשיו בטיוטה, זאת אומרת הוא עדיין לא עלה לחנות שלי, הוא כרגע נמצא בטיוטה של AutoDS. כדי להעלות אותו לחנות אני לוחץ על אימפורט, אבל אני כמובן יכול לערוך את המוצר לפני כן, זאת אומרת אני יכול להיכנס ממש לכאן ולערוך את הכותרת, לערוך את המחיר, את התיאור, את כל שאר הפרטים. אני כרגע לא אשקיע בזה יותר מדי זמן, כי אני פשוט נטו רוצה להעלות את המוצר. מה שיפה שגם יש מערכת AI בתוך AutoDS שיכולה לעזור לכם ליצור כותרות, ליצור תיאורי מוצר ועוד כל מיני דברים, או שאם אתם רוצים תעבדו עם ChatGPT, תיקחו את התמונות של המוצר ואת הליסט עצמו, תעבירו אותו ל-ChatGPT, תערכו אותו מחדש ותחזרו ל-AutoDS. טוב, בואו נעשה Save, בואו נראה שאני מצליח למשוך את המוצר הזה לחנות, אז אני לוחץ על Save and Import. ובואו נראה שהמוצר מופיע לי בפרודקט, אוקיי? אני אמור לגשת לכאן, לפרודקט, ואני אמור לראות את המוצר שלי ממש ממש כאן. אז הנה המוצר, למעשה כאן אני יכול לראות מה המחיר, מאיפה אני קונה אותו, מאיפה אני מוכר. אני רואה שהמוצר הזה מגיע מאמזון, אבל אפשר לעלות גם כמובן מוצרים מאלי אקספרס. הנה עמוד מוצר, וואלה זה נראה סופר סופר יפה. כמובן שיש עוד הרבה מאוד עבודה על החנות הזאת, זה לא שעכשיו אפשר למכור איתה ככה,
אבל תראו איזה יופי, איך אפשר, תוך כמה שניות בודדות, ממש שבו על זה, 5-10 דקות, צרו את החנות הראשונה שלכם, תשחקו קצת עם שופיפיי, תשחקו קצת עם AutoDS, תוסיפו קצת מוצרים, תמחקו מוצרים, תתרגלו את התחום הזה, אוקיי? ואתם תראו איך אתם גם תוכלו ליצור חנויות דיגיטליות משלכם, בלי להסתבך עם זה יותר מדי, וכמובן תוכלו אחר כך לעלות איתם לאוויר, למכור איתם, או למכור אותם, שזה גם סופר מגניב. אם אתם רוצים להצטרף למועדון הסגור שלנו, למועדון הפרימיום, אוטו אי-קומרס, פרטים נוספים בתיאור הסרטון. מקווה שאהבתם את הסרטון הזה, ואם אתם רוצים כמובן עוד סרטונים כאלה, תגידו לי, ואני אכין לכם בערוץ הזה עוד סרטונים מהסוג הזה. שיהיה המון המון בהצלחה, ונתראה כמובן בהנחות הבאות.